איזה כיף שהגעתם עד לכאן. זה אומר שאתם ממש רציניים לגבי העתיד שלכם ולגבי ההזדמנות המיוחדת שיש לנו להציע עבורכם. נעים מאוד, אנחנו לייטר לייף, חברה שמציעה לכם השקעות אטרקטיביות ובטוחות בקרקעות, שבשונה מחברות השיווק שנותרות מחוץ לתמונה מרגע המכירה, אנחנו מלווים אתכם מרגע רכישת הקרקע ועד לקבלת המפתח עם גב חזק וביטחון. חברת לייטר לייף היא חלק מקבוצת קונטמפו, חברה יזמית שבנתה אלפי יחידות דיור ב-14 פרויקטים במרכז הארץ. וההשקעות שלנו הם רק בפריים לוקיישנים, רק באזורי ביקוש ורק בשלבים מתקדמים לפני האישורים הסופיים. ולכן אנחנו מאפשרים לכל משקיע בהון עצמי נמוך יחסית תשואה גבוהה, ליהנות מהשקעה ולהיכנס לעולם הנדל"ן בלי צורך לקחת משכנתה ולהתחתן עם הבנק ל-30 שנה. אני מזמין אתכם לפגישה אצלנו במשרד על כוס קפה טוב בכיף. הצוות שלנו כאן לשירותכם, ישמח לסייע, לענות על כל שאלה ולהתקדם איתכם יחד לעבר השקעה מוצלחת. מלאו את הפרטים שלכם כאן בטופס למטה וניצור איתכם קשר בהקדם.